Hello, and welcome to this edition of the Israel Social TV English Language Social Order. This week, we are given a forceful reminder of the dissonance between the illusion of peace and the actions of the Israeli government. On the same day the Israeli newspaper Haaretz opened their peace conference in Tel Aviv, and outgoing President Shimon Peres called for the acceptance of the Arab Peace Initiative, the Israeli government launched Operation Protective Edge against Gaza, putting all Gazans and Israelis in the area at risk of death and serious injury. In response, rockets from Gaza have been launched at the center of Israel, including Jerusalem and Tel Aviv. Once again, the leaders of both parties in the conflict have chosen to put civilians in danger. We call out to people on both sides to protest and demonstrate against the decisions of our respective leaders, who choose yet again cyclical violence in the absence of peace. In the wake of the kidnapping of the three yeshiva youths, high-ranking Israeli politicians and large numbers of Israeli citizens have made calls for revenge in their speech and on Facebook. Despite fears that a nationalist revenge attack would take place, the shocking brutality of the murder of East Jerusalem Palestinian Muhammad Abu Khdeir in the morning hours after the funeral of Eyal, Naftali, and Gilad threw Jerusalem into a state of upheaval. ירושלים בערה אתמול. שריפות קילו חלקות יער, חום בלתי נסבל, והפגנות לוהטות ברחובה הראשי של שועפאט במזרח העיר, לא רחוק מגדר ההפרדה. מה שקוייס על ההרגשה הזו, מן אלהוד, מנהם, הדול אל עמלו הקר הביים, הם בחקו בצחן אל ערבי הרביים, אל בעמל הק מע ולד סגיר, ובאחדו בציירה, ובהרבו פיו בחרקו, בדבחו, הזה רהבי, מזבוט. מאז שעות הבוקר ועד עתה לא נרגעו המהומות בכפר שועפאט, בעקבות מציאת גופתו של הנער בן ה-16 בן הכפר לפנות בוקר. עשרות מפגינים עדיין נותרו בשטח ומתעמתים עם כוחות המשטרה שנעזרים באמצעים לפיזור הפגנות. هذه رايح تصير انتفاضة اكبر من الاولى والثانية وبصير اكثر من هيك. لان انتوا الحكومة هيك بدها. اسرائيل بدها هيك. المستوطنين بدهم هيك. وزيهو אני לא יכול לדבר יותר. כולם חושבים שזה נקמה, כולם אומרים זה נקמה, בגלל הנערים שרצו, אחד מול אחד אתה מבין, אתה יודע את זה. במשטרה לא קיבלו החלטה, כי אדם בחקירה, אבל אתה יודע. מצב קשה, זה לא קל על המשפחה, זה רצח, שרפו אותו, ואני מקווה שיהיה ברור הכל בשעות הקרובות. כל מקרה זה נגמר בשלוש תחנות הרכבת הקלה שהושחתו, מספר פצועים מקרב המפגינים ושני צלמי עיתונות שפונו לטיפול רפואי כתוצאה מירי השוטרים. העם התחיל להתעורר ולהבין שאם הוא ישתוק, החושך ישלוט פה. באותה השעה, בכיכר החתולות שבירושלים המערבית, התקיימה הפגנה גדולה נגד הקריאות לנקמה המציפות את המרחב הציבורי עקב רצח הנערים. וסלידה מהמניע הלאומני של רצח הנער אבו חדר כפי שמסתמן. לפני שיהיה פה פיצוץ שאנחנו לא נצליח להשתלט עליו, של אלימות ושל כעס ושל שנאה, אנחנו רוצים קצת להרגיע את הרוחות ולהגיד שיש דרך אחרת להתמודד גם ברגע הקשה הזה. הזמנו חברי כנסת מכל הקשת הפוליטית, הגיעו מי שהגיעו. אנחנו היינו שמחים למשל לראות אם היה פה גם ח"כ ערבי וגם ח"כ ימני, לאט לאט. הם מתבצעים פשעי שנאה כנגד ערבים לא מאתמול בערב בירושלים, תקופה מאוד ארוכה, זה עובר לנו מעל הראש. הוא שהתבצע בבית עין, בסינג'יל, פה בכיכר החתולות, בכיכר ציון, אנשים נפצעו קשה, אנשים נהרגו. אנחנו צריכים להיות שותפים לצער שלהם, הם צריכים להיות שותפים לצער שלנו, ואז אולי יש סיכוי לחיים משותפים. בירושלים כל כמה זמן שקורה משהו, אז העיר בוערת וכולם באים לפה, וגם אנשים ש...
שהעיר הזו אולי פחות חשובה להם כתושבים, באים פשוט להכתיב אג'נדה, לכבוש. היא חושבת שדברים כאלה עלולים להבריח את המדינה שלנו חזרה, לא רק את ירושלים. מירושלים תבוא הבשורה, ואם זה לא יצליח פה, זה לא יצליח באף מקום. אם הייתי פלסטינית שגרה בשואפת, גם הייתי מארגנת הפגנה של תג מאיר, שתכניס את האנשים הקיצוניים לאותה משבצת שמגדירה אותם כקיצוניים. לאחר כישלון הטיפול ברצח הנערים החטופים, במשטרה ובשבק עושים מאמצים מוגברים לאתר את הרוצחים של גלעד, נפתלי ואייל, כמו גם את רוצחיו של מוחמד. האינטרס הראשוני משני הצדדים הוא להוריד את גובה הלהבות של סבב הרציחות הנוכחי, וזה יהיה חייב להיות מגובה בהתחממות בתהליך המדיני. On Tuesday afternoon, 350 Jewish Israelis with the Tag Meir Coalition made a solidarity visit to the Abu Khdir mourning tent. Their work against racism continues to be a source of light in an otherwise dark national conversation. لو لم تحضروا إلى هنا لكنا أن الإسرائيليين مع الجريمة. شكرا لكم على حضوركم لتقولوا نحن ضد جرائم الاحتلال. אז אנחנו שמחים שאתם כאן, כי אם לא הייתם כאן זה היה אומר שאתם מקבלים את הפשע הזה, ואנחנו מודים לכם שאתם כאן. באנו לפה לחבק את משפחת אבו חדיר ולהגיד להם שאנחנו מתאבלים ביחד איתם ומתביישים. נחזינו מה אהל אבו חדיר. وجينا لا لنصايد الوضع هنا ولكن نقول لكم احنا معكم. Earlier this week, Israel announced that it had arrested 6 Jewish Israelis in connection with the aforementioned murder of Mohammed Abu Khdir. 3 of the 6 Jewish terrorists have confessed to the crime at the time of filming this edition. A conversation has been sparked in Israel about whether to treat these Jews in the same way Israel treats Palestinian terrorists and to demolish their families' homes. We asked Israelis in central Tel Aviv for their thoughts. אני חושבת שמשפחה שלמה לא צריכה להיענש על מעשה של אדם אחד, גם במקרה של המחבלים וגם במקרה של היהודים. הייתי אומרת שתרסו. תרסו גם את זה וגם את כל הבית של אלה שהרגו את השלושה חיילים. גם של המחבלים וגם של הרוצחים היהודים. אמת, אמת, זה צריך להיות שווה. אני חושב שצריך להרוס לא גם בתים שלהם, בתים של הבית קרובים שלהם, כולם. אני חושב ההפך, לא צריך להרוס להם את הבתים, מה שהם עשו זה גבורה, בוא נגיד ככה, הם הרגו לנו שלושה אזרחים ישראלים, נערים, ילדים קטנים, אז להרוג אחד מהם זה לא... זה לא מה שישנה להם את הפנים. אתה בעד מהלכים של נקמה, אני מבין. אני בעד מהלכים של נקמה, כן. אני חושבת על הרס בכלל, שיש לנו יותר מדי מזה, ובואו נתחיל לאהוב. I'm not sure if destroying their houses will help the solve the problem. To be honest, I think it's going to be another reason for them to attack the country. Yeah. And then it's going to be, as they said in the news, a ping pong game. אני בעד להעניש כמו שמאנשים פלסטינים, גם צריך להעניש יהודים, זה כולנו בני אדם והם עשו גם פשע. אבל אני לא חושב שצריך להרוס בתים, יש פה משפחות, והמשפחות לא צריכות להעניש על זה. אפשר כן לתת כנסות, אפשר כן להכניס לכלא, אבל לא להרוס בתים, כי יש פה עוד אנשים שמערבים בזה. דעתי יש שלא צריכים להרוס בתים, כאילו לאף אחד. אבל אם הם עשו משהו והם צריכים לרצות את העונש שלהם, לא בדרכים של הריסת בתים, אלא לקחת כאילו לכלא או דברים אחרים. בדעתי לא צריך להרוס לאף אחד בתים, אני לא חושבת שזה עונש שהוא פייר. מה שצריך לעשות זה להעמיד אותם לדין וגם להעמיד את הרוצחים שרצחו את האנשים לדין. הם צריכים להיות במשפט וכל מיני דברים, אבל להרוס את הבתים זה לא טוב, אני חושבת. Punitive home demolitions, which have not been proven to be effective deterrents to terrorism, are illegal under Article 53 of the 4th Geneva Convention, which state that the destruction of property belonging to private persons is prohibited, except where such destruction is rendered absolutely necessary by military operations. However, during the last decades, Israeli Supreme Court justices have rejected petitions arguing against this punitive measure, despite Israel being a signatory to the convention outlawing this practice.
Another beacon of hope in Israel-Palestine against the rising tide of violence and extremism was a cultural anti-racism day held in the northern coastal Israeli Arab town of Furedis. More than 700 Jews and Arabs gathered in an act of solidarity against the recent price tag operations in Furedis and the surrounding Arab villages. איך אנחנו נשפיע לאותם חברים שמשתוללים וחוטפים וחוטפים ילדים? בסוף השבוע בו פורסם דבר חטיפת נערי הישיבה, נפגשו יחד מאות יהודים וערבים מרחבי הארץ באירוע תרבות ושופינג נגד הגזענות שהתקיים בפרדיס. לא קל, אני יודע שלא קל, לא קל לחיות בכל אחד, בסופו של יום רוצה לגדל את הילדים שלו. פחדנו אתמול בלילה בהכנות מהתגובה שיכולה להיות, הנוכחות היא מעל הציפיות, וחשוב מאוד שהתשובה של הציבור היהודי הייתה שאנחנו בכל זאת מגיעים, אבל באותה שעה, באותה מידה אנחנו מבינים גם אלה שלא הגיעו. זה בדיוק רק מוכיח כמה פעולות של פיוס חשובות דווקא בימים האלה. מה דעתך על האירוע היום בפרדיס? זה עוזר הרבה בגלל שהרגשות הקנאה ילכו ולא יחזרו עוד פעם והכל יחיה בשלום. לאחר שגדשו את הרחובות, הדוכנים והחומוסיות, התפנו המבקרים לשיחות בפרלמנטים שונים שהתגבשו בבתי הקפה. שם נוצרה ההזדמנות האמיתית לדבר דוגרי. אחד מתושבי המקום הציע לי להצטרף אליו ולצלם את התפילה במסגד, וציין שרק אדרש להוריד נעליים. קפצתי על ההזדמנות ונכנסתי איתו לתפילת הצהריים. אחד המתפללים הרגיש לא בנוח מהנוכחות שלי ועוד עם מצלמה, וצעק עליי שעוף משם. אמנם החאג' הפגין פתיחות ועל כך ריספקט, אך ביציאה חזרה לרחובות פרדיס נותרתי עם אותן תחושות של אי נוחות וזרות שהן מנת חלקו היומיומית של כל בן מיעוט. הרבה פעמים יצא ללכת לעבוד באיזה מקומות, כשפתחתי את הדלת ואמרתי שזה נאסר בדלת, אז ממש הופתעתי לגלות שהילד אומר, אמא, ערבי בדלת, להכניס אותו? בכל מקום שיש לי מפגש עם שוטר או איש ביטחון, אתה מרגיש את השנאה כלפינו. אז פתאום אתה רואה אנשים באים פה ורוצים שיתוף פעולה ורוצים דו-קיום וזה וזה. מה אתה אומר, זה צבוע? يعني זה צבע שיפול בעתיד. זה לא מחזיק. לא מחזיק. מה שהולך במדינה מייאש אותי ביותר, אבל דווקא המפגש של היום, אולי הזדמנות כזאת תעשה משהו. כל שער בנלטא, עיננו מפגש, נעוד מעבד, סטאט, יהודיית או ערביית, ואני מבסוטה כתיר בעד על מפגש, ונתאמה לכון אישי אקטר אחסן. אחינועם ניני, שידועה בפעילותה בעד שלום ונגד גזענות, הודיע בדקה ה-90 על ביטול הופעתה באירוע, מחשש לרדיפה תקשורתית שתקשור אותה לאירוע ביום טעון זה. שלום ואמירה צריך לעשות, לא לדבר, לא לקשקש מתי שנוח לך. עכשיו היא הייתה צריכה להגיע לפה, היא הייתה צריכה להיות איתנו. חבל, אני חושב שההפסד הוא שלה. אחינועם ביטלה כי היא נמצאת בסיטואציה אחרת מאיתנו. וזה הפרנסה שלה. דווקא על רקע חטיפת הנערים והשיח הציבורי הלוהט בנושא, אירוע כמו זה שנערך בפרדיס הוא המעשה האמיץ והנכון למיגור הגזענות. אזרחים יהודים וערבים נפגשים באופן בלתי אמצעי כדי לשבור את ההפרדה שהפוליטיקה כופה עלינו. With news that Israel has increased aerial bombardments of Gaza and called up more than 40,000 reservists in preparation for a possible ground invasion, shows of anti-racist and anti-war sentiment are even more important. On another, albeit connected, note, being a human rights activist can put you in risky situations, including the possibility of arrest.
Amnesty International has just released a new application to facilitate discreet emergency assistance from your chosen contacts in the event of arrest. Learn more in the following report. אם הזדמנתם להפגנה סוערת ומצאתם את עצמכם נגררים לניידת כששני שוטרים אוחזים בכם, סביר להניח שבשעות הקרובות איש לא ידע מה עלה בגורלכם. בדיוק לשם כך אמנסטי אינטרנשיונל משיקים אפליקציה חדשה, לחצן מצוקה. מטרתו לאפשר לכל מפגין לשלוח שדר מצוקה בדיסקרטיות ברגע שנעצר. אנחנו רואים משטרים מנסים להתמודד עם, מה שהם רואים כאתגרים טכנולוגיים, מציאויות שבהן אנשים פשוט מועלמים. אדם יכול לעצר על ידי השלטונות, אבל זה לא מעצר כמו מגיע לך שיחת טלפון והנה עורך דין והכל בסדר, אלא פשוט אנשים מועלמים. המקרים בישראל הם פחות מקרים של העלמות, אבל עדיין, אם מישהו מארגן הפגנה בכל נושא שלא יהיה, אם נעצרים באנשים, חשוב שהם יוכלו לתקשר את, היותם עצורים, שידעו מה עלה בגורלם. אנחנו רואים בתקופה האחרונה התנהגויות משטרתיות שונות ביחס לנושאים שונים. אני חושב שההפגנות בנושא חוק פראבר בשנה האחרונה היו דוגמה להרבה מאוד מקרים של, אלימות מיותרת, של השתקה. אז בהחלט במישור הזה ראינו החרפה. בהסתכלות על השנים האחרונות יש מגמה מאוד מדהיגה. האפליקציה היא בעצם נמצאת בתחפושת, כדי שזה לא ייראה כמו הזעקה, אז בעצם יצרו מראה של מחשבון, אבל כשלוחצים על כל אחד מהכפתורים מהר, אז יש רטט שאומר עכשיו ההזעקה פועלת. אז כיצד מפעילים את האפליקציה בעת חירום? יש ללחוץ ממושכות על כפתור הכיבוי, להרגיש ברטט, וההודעה שהזנו מראש תישלח לאנשי קשר שנקבעו מבעוד מועד, כולל לינק למקומנו על המפה. ומכאן ניתן להתחיל לפעול, לסייע לאדם במצוקה. במסגרת תחרות לפיתוח אפליקציות של אנדרואיד, צוות הטכנולוגי של אמנסטי בלונדון פיתח את האפליקציה שנוסתה בשיתוף אקטיביסטים ברחבי העולם בזמן אמת. האפליקציה ישימה כמובן בשלל שימושים במצבי חירום, בין היתר חטיפה. בין השאר ההשראה לטכנולוגיה הזו נשאבה מאפליקציות דומות שמשרתות למשל נשים והחשש מאונס. כאן יש התאמה במיוחד לצרכים של פעילי זכויות אדם, אבל אני חושב, אני יכול לחשוב על שלל שימושים. סתם דוגמה אחת היא מקרה החטופים עכשיו. כמובן שהיכולת לשלוח מיידית הודעת מצוקה שכוללת נתוני GPS יכולה לסייע במקרים רבים כל אדם. אמנם גם אפליקציית טרמפים כבר קיימת, אך בין היתרונות הבולטים של אפליקציית לחצן המצוקה הם הסוואתה בפאנל האפליקציות בדף הכניסה, נוחות הפעלתה באופן מוסתר, וכמובן היתרון המכריע, מיקומו המדויק של המשתמש ב-GPS על גבי גוגל מאפס, המתעדכן אצל המוטבים בכל מספר דקות נשלח עם ההודעה. האפליקציה זמינה להורדה בחינם בגוגל פליי. The application is available for free in the Google Play Store under the name Panic Button. To everyone in the region, your well-being is in our hearts and minds. It is critical at this time to demonstrate against the destructive decisions of our leaders. For our international viewers, this English language edition is especially important to show your local leadership, to put pressure on Israeli and Palestinian leaders to end this escalation so that we can begin to live in peace. See you next time.